מחששה קטנה. ממש גדול אבל. איזה כיף. ענקי. אם זה ייפול למים, דימה? אם זה ייפול למים? לא. אם לא ייפול למים. הנה מפל. יואו, את מוכנה? כן. אני מוכנה. אבל מה זה מלא מים? מה באמת? כן. להשפריץ עלינו? כן. אבל מה זה מלא? את אמרת לי שלא. כן, אמרתי לך שכן, ומה זה מלא מים? ממש, כמו מפל כזה ענקי שירד אלינו. רק עלייך. זה השפריץ רק אלינו. רק לקדימה. לא, גם עליי זה השפריץ. יאללה. נגעתי בבית. זה כל כך לאט, זה מעצבן אותי. הנה, תקלי. שלא יהיה לך כל כך מהר. זה דווקא כן מלחיץ אותי. הרבה זמן זה לאט, זה מלחיץ אותי. אני מפחדת ליפול. זה מה שעד השמיים. זה היה עד השמיים. די. ניקול, אל תפחדי. זה לא זז, הבובות האלה. הבובות האלה זה סתם. לא, עכשיו מפל, סתם בואי. יאללה, מתחילים. ירדה לי המסקה. ניקול. איך הפעם הראשונה? ירדה לי המסקה. הפעם השנייה שוב. לא. זה לא יש פעם שלישית? דיאנה, את עולה על הדבר הזה? זה גם עושה מדגדג בצסי כמו שזה עשה, נכון?